אוקיי, ואנחנו ממשיכים לאחד השיעורים הקריטיים בכל מה שאתם אמורים לדעת. אתם יודעים את זה, אתם יודעים הכל. אתם רואים פה אנדרנוכרום. מה זה אנדרנוכרום? מה זה אכילת עוברים? מה זה מה שאתם שומעים ואיך זה עובד? ומה זה מסלול הדמים? ואיך המגן דוד שנשדד, נגנב, והפכו אותו ל-666 מהריבוע שיש בתוכו, עם הסמל של שטראוס, גלידה, שזה הגדי, לוציפר. זה אייס קרים באנגלית, אייס קרים, זה ילד שצורח. הם הפכו אנדרנוכרום, זה בעצם אנדרנלין מקודש. כרום זה מקדש, אנדרנלין זה הדם של הילדים, שבעצם לכאורה מצעיר אותם והם חיים, מעריכים חיים כאילו. איך זה עובד? מה זה אנדרנוכרום? מה זה לכאורה? בגלל זה כל השחקנים בהוליווד נהיים ככה, בגלל זה... תתקרבי פשוט. בגלל זה אנחנו רואים אנשים, דמויות מאוד מפורסמות שנראות כאילו הן צעירות מיום ליום. בדיוק. אז מה הוא עושה? הוא מצעיר אותם. וממה הוא עשוי? הוא עשוי מדם של ילדים שבעצם נגנבים, נחטפים ונשחטים, ואתם תבינו בדיוק איך זה קורה, איך כל זה קורה. אנדר זה גם מתחת לאדמה, שם זה בעצם כף הקלע, זה הגיהנום, שם הם המציאו את המילים האלה כף הקלע, בגלל זה הדתיים יודעים לדבר על כף הקלע יותר מדי. כף הקלע זה קוקה קללה, קוקה קולה, אתם תבינו הכל. כל זה קרה כאשר הם גנבו לנו את הסחר הימי. אם מי שיודע מה זה איש הקש, מי שלמד מה זה החוק הימי. זה לא סתם שאתם צריכים ללמוד על החוק הימי וללמוד מה הכוונה של החוק הימי, ואפילו בבסיס הכי בסיסי שלו, תראו את הסרט האיש הקש, זה חשוב, מאוד חשוב. כמובן גם נפילת הקבל, יש כבר 26 פרקים הבנתי, תראו, יש לכם מלא מלא מידע שחושף את כל הדברים האלה שאתם שומעים כאן. אנחנו ראינו את זה, אנחנו יודעים שזה אמיתי, אנחנו לא נמצאים בשלב שבו זה נתון לאיזשהו דיבייט. אנחנו מפילים, מפילים את הפילים. אותם פילים שעשו את זה, אותו מסלול נוראי, שדרך סק אבוד בים, כאשר כולנו עדיין נחשבים לסקים אבודים בים בגלל החוק הימי, אנחנו סחורה אבודה בים, וככה הם הצליחו עם הפירמידה והעין לעשות את כל הדברים האלה. מסלול הדמים השקט בשש, אוקיי? מקבי, שירותי בריאות לכאורה, מקבי, כלילית, קופות חולות, 6-1, פות, החולה, הפות החולה, פות החולה זה הקאבה, זה מקה, מקבי אפרופו, זה אותה הפחדה, זה אותו טרור, זה אותו אימה, אותה מלחמה בשום דבר, בחור שחור והפחדות. הם גונבים את הילדים בעיקר מדרום אמריקה, ככה שזה לא נוגע במקומות נוספים בעולם, ולא כולם שומעים ומרגישים את זה, אבל שם, בגלל שהרמת חיים אחרת, אז הם עושים מה שהם עושים וחוטפים את מה שהם חוטפים, זו תעשיית דם נוראית, ותכף תבינו גם את אותם מחולות, שהם בעצם אותם משקולות, שם מעבירים אותם צים, אותם חמש כוכבים, אותו הקאבה, אותו בר הכוכבה, אותם נועצים, ניעצות תורתי, שחיטה מקודשת, קשרה למאדרין, מסיטה את העין של כולם. אותו מסלול דמים מתחיל ונגמר ברווחה, בסמל של הרווחה יש כבר את השליטה כמובן של אותו לוציפר. השליטה היא במים, ברגע שילדים נולדים ולוקחים מהם את החיים על ידי תעודת פטירה, בתעודת לידה אתה מקבל תעודת פטירה, ובתעודת פטירה אתה מקבל תעודת לידה, זאת אומרת הבן שלך. סחורה עבודה בים, אנחנו חוזרים לעניין הזה וככה הצליחו לגנוב לנו את זה, הם עשו את זה על ידי הגלידה, על ידי האייסקרים, על ידי חברות גדולות שלא ידעתם שהם שטראוס, שזה בעצם שטר אוסם, שזה אותם מייסון, אליט, קפה אליט, אליטות, לטאות, מקבי. אנחנו צריכים להאמין שהרווחה עובדת ביחד עם, עם בתי המשפט, עם המשטרה, עובדת סוציאלית שרוצה לעשות איזשהו מהלך, יש לה צו חירום בשניות. ושימו לב, הרווחה, והרווחה, אנחנו נעלה על זה את הפרק גם, יש פרק ספציפי על הבנות הרווחה שגנבו את הילדים, אנחנו נראה לכם את הפרק הזה, יש פרק מסודר, אתם יכולים לקרוא אותו, זה חזקל י' ג' בסוף, אתם תראו את זה, תודיע לכל בנות עמך המתנבאות מליבהם, איך שהם משנים את הספחים והורגים ילדים, ויש לנו פה כמובן גם אם אתם רוצים עוד קצת הבנה, אז ראשון לציון, אותו רשלץ, אותו ראשון לציון, אותו מבשר אתן לירושלים, זה בעצם שוחט, זה בעצם לחתוך מצות 18 דקות, זוכרים? זה בעצם פירמידות, מה שגורם לכם לכאבים בבטן, מן הסתם ולמוצקות, שזה כאילו אנחנו צריכים לסבול, חרטוט, קשקוש, 666, תפילת 18, 666, הכל נמצא על אותה שחיטה מקודשת, קידוש ביין, קידוש בהלוויות, הרווחה, אותן בנות רווחה, אורח הסודות, בתי משפט, הם עובדים עם כיסויי ראש, כל הדתות עובדות את אותו רווחה,
לוציפר, את אותה גלידה. חילקו אותנו כאילו לשכבות באוכלוסייה, זה כאילו לא קרה לנו, זה קרה להם, זה קרה להוא, זה קרה לילדי תימן, זה קורה כאילו באפריקה, זה כבר קורה לכולם בבית. אין מישהו שלא גנבו לא או לה או לשכן שלו או לשכן שלה, או לסבתא שלה או לאימא שלה או לדודה שלה את הילדים. לכולם פה גנבו את הילדים, לאף אחד אין בעלות על הילדים שלו. כולנו בעצם אותם ילדים, אותם ילדים שצובחים, זה אנחנו. הם עשו שכבות בפירמידה, בגלל זה אתם לא מבינים כל כך מה קורה כאן, זה בעצם פריסה, פורסים, מפרישים, זה אותם הפרשות, זה אותם הפטרות, זה אותם פטירות, וזה אותו מפרס בים שמצליחים לגנוב לכם ולשדוד לכם. יש פה מלא מידע, תעשו איתו מה שאתם יודעים, תהיו חכמים, תנצחו.